Okay, as that's all okay. Left. Stop. Pay. Let's pay. Let's pay. פולין. אוקיי. עיר פתח תקווה. זה קיים, הייתי שם. אוקיי. חי. חי. פלפל. פלפל. אני לא כותבת את זה. חי יש בפי. פינוקיו. הוא חי בסוף. פינוקיו. צומח. פרח, כן? כי פרח זה דבר שהוא צומח. דומם. עכשיו אפשר פלפל. פלפל. בעצם פלפל זה צומח, לא? פלפל כתוף, אוקיי? שיהיה פלפל כתוף. ומקצוע. מה? למה? מה? לא, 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 על.